ג'וניור. זה באמת שפם די מוצלח. הוא לא עוצר, ריידר. אני חושב שעל העיקר לא רואה אותנו. אז נצטרך להוריד את השפם מפריט בעצמנו. מרשל, תשתמש בצינור. כן, בואו נרטיב את השפם. וופ, תותח מים. הצלחתי! כמעט. ריידר, השפם נחת על הרכב של ראשת העיר טובה. להסתובב, גורים! שלי! מה? תורידי אותו! תורידי אותו! חכה לי, יפיוף שלי! אתה לא תתחמק ממני הפעם! אוף, השפם המצויר הזה בלתי ניתן לסלסול. ראש העיר המדינגר, חכה! סוף סוף, שום דבר לא יעצור אותי לקחת את היפיוף שלי חזרה ל... במחשבה שנייה, גם עליך הוא נראה טוב. הוא נראה תקוע, ריידר, צריך להזיז את הסלעים לחלץ אותו. אבל אסור להיכנס לשם, אנחנו עלולים להעיר את הדוב. אנחנו רק צריכים עוד טיפה עזרה. בסדר, רוקי, תשתמש בכלי החדש להגיע לסלעים. מרחקות! קדימה! מכאן! נפלחת! בסדר! אני בסדר, אבל השפם שלי עוד נמצא בפנים. אנחנו עוד לא מבטרים, רוקי? על זה. השפם שלי. אוי, התגעגעתי אליך כל כך. ניק ג'וניור.